מאמין שאני מתגעגע לאונייה. זה הכל באשמתי. הייתי בטוחה שאם אנחנו נקלקל אותה, אז... בסוף הגענו למקום יותר גרוע. לפחות הייתה לך תוכנית. זה בסדר, אנחנו רק צריכים למצוא עוד אחת, להסתדר. אין, אין לי כלום. אנחנו כבר שבוע שלם והיה לי חצי רעיון. מה זה? זה בטח פיזנתי. אל תראו מי יושב, הוא נהנה מזה. מי אתם?